אחד, גנב מלוכלך, ניסי עגבניות רטובות. שומע אותם מגירה יד המשקל, כשאני מסוימת את הראש ומכניס לי אותם. כבר מזמן לא אמרת מילה טובה. תקני אצל העיראק. העיראקי גנב יותר גדול. בכלל, כל השכונה הזאת היא המוזיקה שלהם! שהאוזניים פוצצות. אומרת סלי מכל נקראות בבית, עם מסגרת החוץ עברה לכלוך ואנשים פרימיטיביים. אתמול התפרצתי זה עיראקי עם הראש בתוך הזבל. לילות פלא הוא מעביר מחלות. שפכת עליו מים? אלא מה? נו. אז עכשיו הוא נקי. תגיד לי. למה הוא הולך לטקס של מירי? אבל סידורים. פעם ב-19 שנים הילדה מקבלת הצטיינות של קצינים, אז בדיוק סידרת לך סידורים? זה לא עניין כל כך חשוב הטקסט הזה. מה למשל יותר חשוב? אם זה כל כך חשוב, אז למה לא הלכת בעצמך? תדע טוב מעולם, כי לא קיבלתי הזמנה. ממתי את מחכה להזמנות? לא רוצים, לא צריך. הזמנתי את עצמי להצגה יומית. עם מי הלכת? לבד, את לא רוצה לבוא איתי. סרט יפה מאוד. אהבה? למה את אומרת את המילה כאן? איך? כאילו שאת יורקת עכבר. כי זה כל מה שמעניין אותך. מה רע בזה? נו טוב, לא נתחיל. עברי קצת אהבה. אהבה, שנאה, קנאה, בגידה. כל מה שיש בחיים. אבל בסוף הם מתחתנים. בסוף היא רוצה אותי. ונכנסת לבית סוהר. ובורחת עם הכסף שלי. אבל תופסים אותה. לא. זה לא בסדר. זה בסדר גמור, האידיוט והגענו למות. זה לא יכול להיות שמדע מוצטם. טוב, לא נתחיל עכשיו עם המתים. אז מתי הקצינה שלנו מגיעה? עוד מעט. יכול לקלף בינתיים. השתגעת זה שום, זה רק שלא יהיה 5 חודשים, אני לא נוגעת בשום שום. לא פלא שבנימין שלך כל כך רעב. מאיפה את יודעת כמה בנימין שלי רעב? הוא עובד לפעמים נותנת לו אוכל. ילד שבע לא נוקק את הצלחת ככה, כמו כלב מהרחוב. יש לו בבית כמה אוכל שהוא רוצה, אבל הוא אוהב להפריע לאנשים כמו אבא שלו. בנימין מאנץ' כמו אבא שלו, ומתוק ומלא הומור. אם את כבר אומרת מילה טובה על מישהו, אז למה לבזבז את זה ככה בלי אחריות? מה הם עשו לך? מפריעים לכם הפנטזיות שלך? בנימין מתוק ומלא הומור. ושתי טיפות מייסה מסרו לי. אני אעזור לך עם משהו, רק אל תתחילי עם המתים. אני לא רוצה לזכור. איך אפשר לא לזכור, רולה? הם זורמים בגוף שלי עם הדם. הם איתי בלילה, בחלומות, מתוך תפוחי האדמה שלי מתעלפת. אני שכחתי הכל. קול? כן. גם את התכשיטים? איזה תכשיטים? חיפשו אצלך. את יכולה להגיד איפה חיפשו את התכשיטים? מתי? בגטו. את השתגעת? מה אתה? אני ראיתי הכל. איפה הם חיפשו ואיך הם חיפשו ואיך הם קראו את החתיכות. אני לא זוכרת כלום. הגוף שלך זוכר. אחרי המלחמה התחלתי את כל הזיכרונות מההתחלה. יש דברים שאי אפשר להתחיל מההתחלה. סבא מנדל וסבתא, סבא סטרוליק וסבתא. דוד יצחק, דוד שלום, דוד שנדל, ופרידל, ומליאם, דוד, וסטרוליק הקטן, יעקב, רייזלה. אני לא זוכרת אף אחד. זוכרת טוב מאוד. רק משתמשת במתיק כשנוח לך. חלשה. תעשי לי הצגות של גיבורה. אם הייתי גיבורה הייתי הולכת לגדר החשמלית. אז למה לא הלכת לטקס של מירי? בית חולים. איזה בית חולים? אני נכנסת יומיים לבדיקות ואולי גם לניתוח. בגלל הכאבי בטן? אי אפשר לדחות אותו. בגלל זה? כן, עשיתי צילום חזה, הסתרתי את הניירות. כמה זמן את יודעת מהבית חולים? 3 חודשים. ולמה לא סיפרת? לא סיפרתי לאף אחד. אני לא אף אחד, אני אחותך. בגלל זה את רוצה לדבר בעניין הבית חולים? שמה? שאם חס וחלילה בניתוח? את רוצה אישור לקבל את מירי אם אני אמות. ואת אברהם. אני לא אמרתי. את כן. אבל קודם אני רוצה לדבר על משהו אחר. על מה? על אני אחותך הזה שאמרת קודם. אני רוצה לומר לך ככה. הבית שלי, עד המוות שלי, יהיה פתוח בשבילך. ככה הבטחתי לאמא. ואל תחשבי שאני אידיוטית. אני לא. את כן, צריך כולם אידיוטית. לא. משקרת, מאז שהייתי ילדה היית שקרנית. כל זה פנטזיות, אבל יותר קרוב לשקר. יש דברים שאפילו אושוויץ לא משנה. אושוויץ, ברוכים הבאים. אנחנו לא ידענו את אושוויץ, רולה. את עם הפנטזיות מהוליווד, ואני האובססיה על ניקיון עם המתים. אנחנו עוד באושוויץ. טוב, אם על זה את רוצה לדבר, על זה אין לי כוח. הרבה שנים רציתי לדבר איתך, אבל יש לך חיים קשים. ולך? גם לי, אבל אני לא רוצה כלום. מי שרוצה, קשה לו. לנצח, אפילו תספורקות והסרטים מהוליווד לא עושים את החיים שלך יותר קלים. אמא הייתה אומרת שמשפחה זה דבר קדוש. מה שהבטחתי אני מקיימת. אבל אנחנו רק אחיות של עצמות, רולה. שמה זה אומר? שאנחנו לא אחיות של הלב. אם לא המלחמה, וזה שרק שתינו נשארנו מכל 72 נפשות, לא היינו אומרות שלום ברחוב. אם אנחנו כבר מדברות, אז הגיע הזמן שגם אני אגיד לך משהו. אולי אני לא האמא הכי טובה בעולם, אבל הטקס של הילדה שלי... לא יכולתי בשום אופן, יש לי כאבים כבר שבוע. אם את חושבת שאת אמא יותר טובה ממני, אז את טובה. למה? כי אני לא מפנקת אותך? זה בשביל שהיא תהיה חזקה.
וגם כי אני לא יודעת איך. זה לא יוצא לי טוב. המילים טובות יודעות לי בגרון ולא יכולה לצאת לי מהפה. אבל יש לה בית נקי, ואוכל, ואימא שכל היום פה. מה יוצא לה מזה שאת כל היום פה? מאז שהיא תינוקת היא לא שמעה ממך מילה טובה. מגיל 5 היא רק מנקה לך את הבית, מבריקה אותו, כמו כפתורים של גנרל. עמוק בפנים היא יודעת שאני אוהבת אותה. מה אנחנו יודעים מה קורה אצל מישהו אחר עמוק בפנים? לא תאמיני מה אני חושבת עלייך עמוק בפנים. בואי, תגלי לי. בבקשה. אמא אף פעם לא ביקשה ממך שום דבר, זה המצפון שלך שפתח לי את הבית הזה. את הפרוסת לחם אחת. את שוב מהפנטזיות שלך. מה שבתוך המעיים אי אפשר להחזיר. אבל את אברהם הייתי צריכה לקחת בחזרה בכוח. אנשים זה יותר נגולות, וואלה, אי אפשר לקחת אותם בכוח. הוא היה שלי. אנשים באים והולכים כשהם רוצים. הוא רצה אותי, ואני הייתי בטוחה בו. אחרת לא הייתי מביאה אותו אליי. בכלל לא הייתי באה אלייך אחרי המלחמה. אבל אני חיפשתי אותך, אין לך מושג כמה. באתי אלייך עם הבחור שלי. זה טיפשי. אני אפילו לא ראיתי אותו. אותי את לא ראית. ערב שלם הסתכלת רק עליו. ידעת שהוא הבחור שלי, אבל ערב שלם דיברת רק אליו. סיפרת על המתים, מבית דגן, מבית ליאם, ממכות, ממיתים. אנשים בורחים מהדיבורים האלו. לא הבחור הטוב שלי. הייתה לה חבילה גדולה של מתים לסחוב והיית צריכה סבל. הבחור הטוב שלי התנדב. אנשים לא מפתות גברים, שומות של מתים, וואלה. בזמנים נורמליים. אבל זה היה אחרי מלחמה. אחרי מלחמה גבר היה יכול לבוא לאישה ולהגיד לה כמו שהוא אמר לי, הצעירה וחזקה ואוהבת חיים, את תסתברי. עליה צריך לשמור, ואלוהים שלח אותי לעשות את זה. אף אחד פה לא האמין באלוהים אחרי המלחמה. בדיוק, אבל אותו אלוהים שלח. אלוהים לא ידע שהוא קומוניסט. תשעת שבוע אחר כך, שכח אותו בקלות, התחתנת עוד לפנינו. שבוע בכיתי עד שנגמרו לי העיניים. כל המלחמה לא בכיתי ככה. ואחר כך התחתנתי עם אברהם הראשון שפגשתי רק בשביל להגיד את השם שלו כמה פעמים. אברהם. ואת הבחור שלי לא הפסקתי לאהוב לרגע אחד מאז שראיתי אותו עולה לרכבת בסוף המלחמה. מה את רוצה ממני, רולה? פתחת לך את הבית שלי. מה עוד את רוצה שאני אגיד?